שלום, מה שלומכם? ברוכים באים לערוץ שלי, אני קס. אני רוצה לתת לכם סיכום קצר על החוויית מרוצים שלי עם הנבחרת החדשה שלי, סרפנט. היה פשוט נהדר. אני ואיתמר לקחנו את הרכבים האלה, הוצאנו אותם מהקופסאות, עשינו את המסע הקצרה פה במושב במגרש חנייה כלשהו, רק כדי לבדוק שהם נסות, כי שלי הייתה קיט והייתי צריך להרכיב, שלי תמר RTR, ובכל זאת רצינו לבדוק שהכל עובד, לפני שנוסעים לאשקלון למרוץ הראשון שלנו, כי בעצם לא התאמנו על המסלול, לא התאמנו על המכוניות, לא מכירים, אז בדקנו. יצאנו לאשקלון, יצאנו מוקדם בבוקר, הגענו לשם לסיקור שמלא בערוץ שלי, אני לא אעביר אתכם את זה עכשיו, אני רק רוצה להעביר לכם את החוויה שלי עם סרפנט. הרכבים האלה תפקדו נהדר, גם שלי, בתור קיט, לא הרגשתי נחות בשום צורה ואופן מהרכבים האחרים על המסלול, הרגשתי נחות מבחינת היכולות הנהג שלי ו... השליטה שלי במסלול, ההיכרות שלי עם הרכב, סגנון הנהיגה והמסלול, פעם ראשונה בקטגוריות on-road, לא מכיר את הקטגוריה, לא מכיר את האוטו, לא מכיר את המסלול. בתור חוויה של פעם ראשונה אני חושב שתפקדתי יפה מאוד, גם בתור נהג ובייחוד ברכב, תפקד יפה מאוד. אני נורא נהניתי עם הסרפנט, לא היו לי שום בעיות. שיפור מבחינת מכונאות, אני יכול להיות מכונאי יותר טוב, לשים חומרים לצמיגים, אני חושב ששם הרגשתי חוסר אחיזה, בייחוד בבוקר כשהמסלול עוד היה קר, ויותר מאוחר השתפר, מקצה האחרון כבר לא הרגשתי חוסר אחיזה, אבל במקצים הראשונים הייתי מטפל קצת יותר בצמיגים, מביא אולי מכונה שמחממת את הצמיגים, זה לאונרוד, זה רלוונטי מאוד. המערכת תפקדה נהדר, שמתי פה מנוע 5.5, בקר של הובי ווינג, שמתי סרבו של SRT, מהיר מאוד. לא הרגשתי נחות בשום צורה ואופן. השינוי היחיד שעשיתי לאוטו, זה הוספתי כמה חורים וקיצרתי את הבסיס של הסוללה לסוללת שורטי, כי אני מסיע סוללות שורטי ולא סוללות רגילות, ופה זה בנוי לסוללה רגילה. אז או שאתה קודח ברגים ומזיז את החלקים שמחזיקים את הסוללה, אני אראה לכם. אני אקח אותך פה. את שני אלה פה. אני הזזתי פנימה. הם היו פה. אני הזזתי פנימה לשורטי. רק שיהיה לי יותר נוח לשים את הסוללות שלי. מעבר לזה, הרכב תפקד נהדר. בתור מכונאי, אני הייתי צריך לדעת, רצועה חדשה, מכונית חדשה, לאט לאט זה נמתח, אז צריך למתוח. יש פה כיוונים, פותחים 4 ברגים, מזיזים את הדיפה, את הדיפרנציאל הקדמי קדימה, ואז זה מותח את הרצועה. יש גם מתיחה לרצועה האחורית באותו האופן, משהו שאני הייתי צריך להחכים, כי להתאמר למשל במקצה האחרון שלו, הוא סיים את המקצה האחרון שלו בלי רצועה לכיוון הקדמי והיה לו רק 2-4 חיצוני, רואים את זה בסרטונים, הוא נזרק קצת בפניות, אבל הוא הסיע יפה מאוד עם הרכב שלו. ועכשיו אני אדבר קצת על הרכב שלו. מכיוון שהרכב שלו הוא RTR, בעצם מגיע מוכן לנסיעה.
רק לשים את הסוללה שלכם ולהסיע במסלול. הרכב מבחינת כוח תפקד נהדר. אם הייתי נהג מתחיל, לא הייתי רוצה יותר מהירות מזה. זה המנוע פה הוא משהו 3300 קיבי, סביב 9.5 כזה, שזה לנהג מתחיל מצוין. התאמר בתור נהג קצת יותר מנושא, על הבוקר הוא אמר לי, אבא, האוטו קצת איטי. אבל בעצם האיטיות הזאת יעזרה לו לשמור על המסלול ולשמור על האוטו וככה לשמור על המקצים. אני הולך להחליף לו פה מערכת, המערכת טיפה נחותה בארטיאר. בוא נגיד ככה, לנהג מתחיל, זה יפה מאוד, זה תפקד יפה מאוד, זה עובד יפה מאוד, לא היו שום בעיות. לנהג קצת יותר מנושא, הוא ירגיש קצת היגוי חלש, והוא ירגיש קצת חוסר מדויקות במערכת, ומנוע טיפה חלש. אז אם אתם כבר מכירים את המכוניות ויודעים מה אתם אוהבים, שווה לקנות את הקיט, שמים את המערכת שלכם, זה עובד נהדר. אם אין לכם שמץ של מושג, רוצים פעם ראשונה להגיע למסלול, לנסות את החוויה, לדעת מה זה, ה-RTR הזאת עשתה עבודה נהדרת. לא היה שום תקלות למעט שבירה אחת, שאיתמר בעצם נכנס בקיר בישורת והוא שבר את החלק הזה. אני אראה לכם, זה חלק, אני לא יודע איך לקרוא לזה אפילו, באוף רוד זה נקרא בלקד קדמי. זה מחזיק את, בעצם את הזרועות מקדימה, וזה נשבר, הוחלפתי אותו. תודה לנאטו שמספק לנו חלקים כל הזמן, ככה שגם אין בעיה של חלקים, פשוט תענוג. למרות שעוד פעם, לא נשבר, אני נורא נהניתי עם האוטו. אני ממליץ מאוד, אני חיפשתי את הפלטפורמה הכי זולה שיכולתי למצוא להיכנס לאונרוד, כי לא ידעתי אם אני באמת אוהב את זה, ולא ידעתי אם איתמר יאהב את זה, ואם הוא יהיה מוכן לקום מוקדם בבוקר ולנסוע לאשקלון, וכמה זה יכביד עלינו. אבל החוויה הייתה פשוט מטורפת. אני ואיתמר נהננו מאוד, קמנו מוקדם בבוקר, נסענו לתוך הזריחה, הוא פשוט עף על זה שהכבישים היו ריקים והיה חושך, ופתאום האור בא, ודיברנו כל הדרך, היה ממש כיף. המכוניות תפקדו נהדר, לא היו לנו תלונות, אני ואיתמר שנינו ישבנו שם כל היום ודיברנו עם כולם ונהננו עם כולם, והחוויה במסלול עצמה ממש כיפית, כולם עוזרים וכולם משתפים וכולם פשוט נהנו לפי דעתי. שוב, המכוניות, אין לי תלונות, אני להפך, תשבוכות, ובמחיר שקניתי אותן, הקיט עולה מהיום 1,200 שקל פחות או יותר, תלוי במשלוחים, RTR 1,700 שקל פחות או יותר, שווה לכל כיס, בייחוד שאפשר פשוט להגיע למסלול ולהסיע. ומכוניות נהדרות, שוב, סרפנט S411, איתמר ניצח את הכיתה שלו ככה, בשביל זה פה הגביע. כל הכבוד, תרום לתמונות, סטילס, וידאו. כן, הוא פשוט אף עם הרכב, פשוט כל עוד הוא היה עקבי ובלי עשה טעויות, הרכב עשה מה שהוא ביקש. אז אני מקווה שתבואו להשתתף איתנו במרוצי און-רוד, ממש כיף. מחפשים עוד נהגים, רצוי שיגיעו כמה שיותר, כמה שיותר נהגים, יותר טוב, יותר כיף. ואל תרגישו שלפחד בגלל הנהגים המקצוענים, ואני עוד לא יודע לנהוג, ואני לא מכיר. כולם שם מתחילים, כל אחד מתחיל בפעם הראשונה, ומהר מאוד מתרגלים ולומדים, ואתה נכנס להסיע עם אנשים שמסיעים בקצב שלך, ובסופו של דבר כולם יוצאים מנצחים, שזה מה שהכי חשוב. אז שוב, אני קס, כרגע נהג של סרפנט במרוצי און-רוד באשקלון. תבואו לראות, תבואו להשתתף, נשמח מאוד. שלום.
Gravity is last hint. Currently in first. תמר כרגע מוביל. קצה אחרון. קצב יפה. אוטו מתפקד יפה. קצב אחיד. חומרים לגלגלים, שבר, איתמר, מערכת RTR ומערכת שלי. בעצם דיברתי על כל מה שרציתי לדבר.